הופך לצבא כיבוש, לצבא הרס. אנחנו כאן העורב כדי לזעוק את זעקתם של הקורבנות בעזה, בחיפה ובביירות ולכאוב את כאבם. אנחנו כאן כדי לזעוק את הזעקה, הפסיקו את הטירוף, די למלחמה, עצרו את האש, את ההרס והתופת, החליפו את השבויים. אנו כאן כדי לתבוע רק פתרון מדיני למשבר, רק מסע ומתן ומהלכים דיפלומטיים. אבל אנחנו טומנים את הראש בחול ושוב אומרים שאין ברירה, ושוב יש הפצצות על אוכלוסייה אזרחית בלבנון, שוב אנשים קולקטיביים בעזה, שוב שומעים תירוצים של גנרלים שמצדיקים שאין מלחמה, ועכשיו מצפים מאיתנו שנתגייס, שניקח חלק בכל זה במלחמה שפותרת את הלבנונים, את הפלסטינים ואת הישראלים ואת כל מי שמדינת ישראל תנסה לפנות את האגו שמנהיגיה על גבו. איך אוכל להיות בורג במכונת הדמים של ממשלת ישראל?
זה מראה נהדר לראות את ההמון הזה מכאן. אני גאה להיות איתכם כאן, אני גאה להיות לכל אחד, לכל אחד מכם. שום דבר טוב לא יצא מהמלחמה הזאת. הקריאה מכאן יוצאת חד משמעית להפסיק את המלחמה מיד. כן, זה נכון.